שלום לכם, תלמידי החטיבה העליונה. אנחנו היום, שמי שרי אליהו, אני מורה בתיכון הראל במבשרת ציון, והיום אנחנו נעסוק בשאלות עומר. ננסה להבין מה זה שאלות עומר, איך מתמודדים עם שאלות עומר, וכמובן אני אביא לכם מגוון רחב של דוגמאות ושאלות, כדי שנצא מהשיעור והמפגש הזה עם הרבה יותר ידע והבנה כיצד אנחנו עונים על השאלות האלו. אז נכיר את השאלות בהחלט, גם נעמיק בתוך השאלות, ואני גם אציע לכם כל מיני טיפים ורעיונות איך ללמוד את זה בצורה קצת יותר ברורה, מובנית, ובאמת כדי שתהיה לכם יכולת לענות על שאלות שאנחנו קוראים להם שאלות עומר. אני צריכה היום שיהיה לכם בשיעור הזה גם איזשהו כלי כתיבה, דף שתוכלו לרשום תוך כדי, אולי לענות על שאלות, אולי לרשום לעצמכם שאלות, אבל שיהיה משהו זמין מול העיניים. כמובן, אני רוצה שתקשיבו היטב לכל מה שאני אומרת, ואם צריך גם תשימו לב לאותיות הקטנות. בשביל זה הבאתי את הזכוכית מגדלת החמודה פה. אז עומר, עומר זה ראשי תיבות של ערכים, מעורבות ורלוונטיות. אנחנו כבר כמה שנים, שנים רבות, אבל בשנים האחרונות אנחנו עוסקים בלמידה שהיא עוד ועוד משמעותית. והדרך ללמידה משמעותית עוברת דרך נושאים שונים ומגוונים, שבהם בעצם אנחנו יכולים להתייחס בצורה עמוקה לערכים שקשורים לאותם הנושאים הגיאוגרפיים שאנחנו לומדים, לרלוונטיות שלהם, לחיים שלנו, לחיים במדינת ישראל, לחיים שלכם כבוגרים של מערכת החינוך, ובהחלט גם שיעורים שבהם אנחנו מציעים מעורבות, מעורבות שלכם בתחומי עניין שונים בגיאוגרפיה, הכל מתוך מחשבה שכשתלמידים בגילכם, בחטיבה העליונה, עוסקים בתוך הנושא הזה בערכים, מעורבות ורלוונטיות, נושאים שונים מקבלים איזושהי חיות, איזשהו עניין, איזושהי התרגשות, ומתוך זה הלמידה הופכת להיות הרבה יותר עמוקה והרבה יותר משמעותית. אז בואו נראה את הסרטון שהכין לנו משרד החינוך על שאלות העומר. תלמידים והורים יקרים, קבלו 90 שניות על חידוש מרענן שייכנס לבחינות הבגרות החל מהקיץ הקרוב, תשע"ז. למידה משמעותית היא כזו שמעודדת העמקה, סקרנות, כישורי ניתוח ויכולת לגבי שיפוט ערכי ומוסרי. כמו כן, היא מעודדת חשיבה רלוונטית לעולמנו, לחיים במאה ה-21. לכן, החלטנו במשרד החינוך לעדכן את מבנה בחינות הבגרות, והחל מבגרויות הקיץ 2017, הבחינות יכללו גם שאלות עומר. מה זה? ראשי תיבות של ערכים, מעורבות, רלוונטיות. מדובר בשאלות חשיבה מסדר גבוה, שאלות שידרשו לנקוט עמדה ולהביע דעה על בסיס החומר שנלמד בכיתה. לא רק לשנן חומר, אלא להשתמש בו כדי לגבש עמדה אישית. השאלות הללו יהוו 5 נקודות מציון בחינת הבגרות. רוצים דוגמה? בבקשה. שאלה בהיסטוריה. בשנים 1945 עד 1947 התנהל ביישוב ויכוח על דרך המאבק בבריטים, התנגדות פעילה מול התנגדות צבילה. במקרה זה נבקש מכם, התלמידים, לבחור צד בוויכוח שבו אתם תומכים ולהסביר לנו למה. חשוב, צריך לנמק את בחירתכם. והנה דוגמה לשאלה בביולוגיה. האם לדעתכם יש להתיר אכילה של אוכל שהונדס גנטית? גם כאן תשובה מלאה תתקבל רק אם תהיה מנומקת ומבוססת על חומר הלימוד. כמובן שבשאלות הללו הניקוד יתבסס על הידע, הנימוק ויכולת הניתוח, בלי קשר לעמדה שבחרתם. בשאלות עומר תמיד תהיה יותר מתשובה אחת נכונה, ומלוא 5 הנקודות יינתנו בהתאם להערכת הנימוק ויכולת הניתוח. והכי חשוב, בהצלחה. אז ראיתם בסרטון של משרד החינוך, אתם ראיתם שבעצם השאלות האלו מבקשות מאיתנו, מאיתכם, התלמידים, הבנה, הבנה של תהליכים, ידע בתהליכים ונקיטת עמדה. בדרך כלל ולרוב על העמדה עצמה שאתם נוקטים, לא תקבלו ציון, אפשר לנקוט עמדה בעד משהו, בעד או נגד היבט מסוים. העמדה עצמה היא חשובה, חשוב לנו שתנקטו עמדה. פחות חשוב לנו, ופה לא ניתן ציון, על עצם נקיטת העמדה. הרבה יותר חשוב לנו הנושא של הנימוק. איך אתם מנמקים, מדוע בחרתם בהיבט מסוים, מדוע אתם מצדדים בנושא אחר, מדוע אתם שוללים. בהחלט הנושא של הנימוק. אז אנחנו נתחיל להתייחס צעד צעד לשאלות האלה. נתחיל מזה שאבני הבניין של השאלות הן בעצם מבוססות תמיד, לפחות במקצוע שלנו, גיאוגרפיה, אדם וסביבה, על ידע ומיומנות.
לפעמים זאת תהיה מיומנות מפה, לפעמים ידע בהיבטים כאלה ואחרים, כמובן ידע גיאוגרפי. אנחנו מדברים על יכולת לנתח, אתם מתאמנים כבר מכיתה ב' בעולם הגיאוגרפי על יכולות שונות שקשורות לניתוח, ניתוח מפות, ניתוח גרפים ובהחלט. כשאנחנו מגיעים לבחינת הבגרות, אתם צריכים, צריך להיות לכם הכישורים והיכולת לנתח, לנתח סרטונים, לנתח תמונות, מפות בוודאי, וכמובן גרפים שונים שקשורים לנושאים הגיאוגרפיים. כשאתם נשאלים על הבעת עמדה, אתם צריכים להגיד אותה, אתם צריכים לקבוע את העמדה, האם אתם בעד ההיבט המסוים שיעלה בשאלה או נגד, ולנמק. אני בהמשך אסביר איך אנחנו יוצרים נימוק שהוא באמת מבוסס היטב, והוא נטוע עמוק בתוך חומר הלימוד. יחד עם זה הוא מביא את השיפוט הערכי והמוסרי שלכם. אתם מסבירים איזה ערכים קשורים לאותה עמדה, למה אתם חושבים שזה קשור, ושוב, כמה שיותר להסביר, כמה שיותר לעומק, וגם להביא את עצמכם למה אתם חושבים שדבר מסוים הוא מוסרי, מדוע אתם חושבים שדבר אחר הוא אינו מוסרי. אנחנו סומכים עליכם, אתם תלמידי חטיבה עליונה, כיתות י' א' או י' ב', תלוי באיזה שנה אתם ניגשים לבגרות, אבל בהחלט בוגרי מערכת החינוך, אנחנו סומכים עליכם שאתם תהיו במקום שאתם תוכלו לשפוט שיפוט ערכי ומוסרי. אז בואו נתחיל. אני חושבת שהדרך הטובה ביותר להבין את השאלות זה לפתוח בשאלה אחת שהייתה בבחינת הבגרות, ובעצם לראות איך זה עובד. אז יש לנו פה שאלה על פיתוח בר קיימה, התיישבות וסביבה. בחלק הראשון של השאלה מבקשים מכם להסביר מהי תוכנית מתאר ארצית. אתם צריכים להסביר מדוע חשוב שתכנון של יישובים חדשים יהיה בהתאם לתוכנית מתאר ארצית. יש לנו פה ידע, ידע גיאוגרפי, אתם אמורים לדעת וצריכים לדעת מהי תוכנית מתאר ארצית. השלב הבא בתוך השאלה עצמה, למה חשוב שבעצם כל מה שבונים במדינת ישראל, בעיקר תכנון יישובים חדשים, יהיה כפוף לתוכנית הזו. זו שאלה שקשורה לידע. החלק השני, אתם קוראים קטע קצר. ממשלת ישראל אישרה הקמת 5 יישובים קהילתיים חדשים בנגב. על אף שלטענת הדרג המקצועי במשרדי הממשלה, הקמת יישובים חדשים עלולה לפגוע בסביבה. זה ידיעה מ-2015. אתם צריכים לציין שתי בעיות בתחום איכות הסביבה שעלולות להיווצר בעקבות הקמת יישובים חדשים בנגב. אתם מכירים את נושא הסביבה ואתם בוודאי יכולים לעלות ולהתייחס לשתי בעיות, שוב מתוך חומר הלימוד, מתוך הידע שלמדתם, שצברתם, אתם יכולים לענות. ואז מגיע בעצם החלק השלישי שהוא כרגע החלק שאנחנו קוראים לו חלק העומר, ערכים ומעורבות רלוונטיות. האם לדעתך או לדעתך יש להקים יישובים חדשים בנגב? אנחנו שואלים ואתם צריכים לנקוט עמדה. האם לדעתכם כן כדאי להקים וצריך להקים, או לדעתכם לא. לאחר שאתם נוקטים עמדה, הצג את טענתך ובסס אותה באמצעות שני נימוקים. אנחנו מבקשים שני נימוקים, ופה אנחנו קצת עוזרים לכם וכותבים, התייחס בתשובתך או בתשובתך לערכים שעליהם אתה קובע את עמדתך, ואנחנו מציינים את הערכים. ערכי התיישבות, ערכי שוויון, ערכי סביבה או ערכים ציוניים. אז יש פה את הערכים, מתוך הסל הזה אתם בוחרים את הערכים המתאימים והרלוונטיים, ובעצם מביאים את עצמכם, מערבים את עצמכם בקביעת העמדה הזו, כותבים אותה, מנמקים אותה ומקבלים עליה ציון מלא. אז אני מתקדמת עוד קצת. השלב הראשון בשאלה הזו היא בעצם הצגה וכתיבה של טענה. הטענה עצמה היא נקיטת עמדה. כשאתם טוענים טענה מסוימת, כרגע בנוגע ליישובים בנגב, אתם נוקטים עמדה. כן, צריך להקים יישובים חדשים בנגב, זו טענה. נקטתם עמדה? לא, לא צריך להקים יישובים חדשים בנגב, זו טענה. נקטתם עמדה. אפשר לנסח את זה בניסוח אחר. אני סבור כי יש להקים יישובים, אני משוכנעת שאני חושבת ש... לדעתי ראוי ורצוי להקים יישובים חדשים, לדעתי לא צריך להקים. ובהחלט אני ממליצה שכל מה שאתם כותבים בשלב הזה, בחלק הראשון של התשובה, יהיה קצר, ברור ובהיר. אני מבקשת מכם, ובאמת פנייה אישית לכל אחד ואחת מכם, תימנעו מהצגת שני צידי הטענה, ללא הכרעה. אנחנו לא מבקשים פה שתכתבו מצד אחד, אבל מצד שני ומצד שלישי, לא. יש פה את הצדדים, אתם צריכים לקבוע באיזה צד אתם תומכים ולהסביר. לא להתחיל לכתוב עוד ועוד ובעצם לא להגיע לשום תובנה. אנחנו רוצים שתגיעו ותנקטו עמדה.
אז זה מה שאתם עושים. השלב הבא, אנחנו מדברים כבר על ביסוס הטענה. אתם צריכים להשתמש בנימוקים, הוכחות, דוגמאות, כל דבר שיבסס את הטענה שאתם אמרתם וצדקתה. אם לדוגמה החלטתם שלא צריך להקים יישובים חדשים בנגב, תביאו הוכחה שהיישובים הקיימים מספיקים לאוכלוסייה שבנגב, לאוכלוסייה העתידית שבנגב, תביאו הוכחות. אתם חושבים שצריך עוד ועוד ליישב את הנגב? תביאו הוכחות מתוך המפות, מתוך מה שלמדתם. הרעיון הוא בעצם נימוק שבעצם מעוגן במציאות הגיאוגרפית שאותה למדתם ואותה אתם מכירים. אנחנו דורשים מכם ורוצים כל הזמן שכל טענה שאתם מעלים יהיה לה עיגון באיזשהו הסבר, באיזשהו נימוק. הבירור הוא ערכי. כשאתם כותבים את התשובה או חושבים על התשובה, אתם צריכים לברר אילו ערכים נוגעים לנושא. אם אתם חושבים שצריך להקים יישובים חדשים בנגב, אני מניחה שאתם תעלו ערכים שקשורים לציונות אולי, עוד ועוד הקמת יישובים מקום המדינה, עוד לפני קום המדינה הקימו יישובים. אז אתם אומרים, יש פה ערכים שקשורים לציונות, ואנחנו רוצים עוד ועוד התיישבות יהודית בנגב. אולי ערכים שקשורים לשוויון, אתם חושבים שאין מספיק התיישבות שהיא לא יהודית, התיישבות של בדואית מסדרת בנגב, ואתם רוצים שיוקמו עוד ועוד יישובים מתוך עיקרון השוויון או ערך השוויון. יכול להיות שאתם תגידו, אנחנו מחזיקים חזק בעמדה הסביבתית. הערך של שמירה על הסביבה הוא ערך חשוב לנו ביותר. ושמירה על הסביבה אומר שלא בונים עוד ועוד יישובים ופוגעים בסביבה. גם בהחלט, בהחלט מקובל, תביאו את הערכים שאתם מאמינים בהם ואתם מצדדים בהם. כשאתם כותבים את הנימוקים, אתם משלבים, אתם לוקחים את הערך או הערכים שאתם מביאים, אתם כותבים את הנימוק, אתם מביאים את ההוכחות והדוגמאות, מערבבים, ובעצם זה מה שאתם כותבים. ואני מבקשת לא להיבהל, ממש לא להיבהל. אני לא צריכה ושום מורה אחר לא צריך דפים ארוכים שבהם אתם כותבים את התשובה. תשובה קצרה, ברורה, ממצה, כמה שורות שבהם אתם כותבים את הטענה שלכם, כותבים מדוע אתם תומכים, הוכחה, הסבר, מובאה מאיזושהי מפה או נושא שלמדתם, הוספת הערך שאתם מאמינים בו, שחושבים שהוא קשור, וזה מספיק באמת כמה שורות. הערכים שעומדים בבסיס הנושאים, יש לנו סל ערכים. אני פה רק מזכירה לכם את הערכים שאתם בוודאי מכירים אותם, גם במקצועות השונים, בוודאי בגיאוגרפיה אדם וסביבה, אבל יש לנו ערכי התיישבות שכוללים את עבודת האדמה, עבודה עצמית, שיתופיות, בניית הארץ, בניית חברה צודקת. יש לנו ערכי שוויון, מגוון גדול של שוויון זכויות, שוויון כלכלי, שוויון הזדמנויות, שוויון חברתי, בהחלט גם צדק חברתי. ערכי סביבה, אתם מכירים אותם, אתם שומעים אותם, אני חושבת כבר בערך מכיתה ג' או ד', הנושא של קיימות, פיתוח בר קיימה, שמירה על הטבע, ערכים שאתם בהחלט יכולים להביא למגוון רחב של שאלות, וערכים שמיוחדים לציונות, ערכים שקשורים להתיישבות הארץ, פיתוח הארץ, חיזוק וביסוס של מדינת ישראל, ואני בטוחה שאולי, אולי שכחתי עוד כמה ערכים, תביאו אותם, תחשבו עליהם, כל הסל הגדול הזה של ערכים, או ערכים שמתוכם אתם צריכים לציין ערך אחד, שאתם חושבים שהוא מתאים לתשובה שלכם ולטענה שלכם. אני רוצה להראות לכם דילמה, ובואו נחשוב איך אנחנו בעצם פותרים, או יותר נכון, איך אנחנו מתמודדים עם הדילמה, ואיך אנחנו בוחרים צד ומתקדמים בעצם במענה על הדילמה הזו. אז חזרתי מטיול ארוך לאחרונה, ואני רואה גם בתוכניות טלוויזיה רבות את התהליך שבו תושבי העולם הולכים ומתרכזים בערים גדולות. מה גדולות? מגה ערים, ענקיות ממש, צפופות, רועשות ומלאות חיים. זה קורה לא רק באירופה ובאמריקה, אלא בכל רחבי העולם. ובכל מקום משתנה בהתאם גם אזור השוליים, הפריפריה, האזור הכפרי. אתה מסתובב באזורים כאלה ורואה עיירות וכפרים קטנים שטובלים בירוק, אבל לפעמים גם רואים כפרים שהתרוקנו מתושבים. יישובים קטנים ממעט מאוד שירותים לתושבים, לפעמים הזנחה שכואב הלב. נמצאים איתנו במאי תיאטרון, הנע על הקו תל אביב, ניו יורק, לונדון. הוא מנהלת בית ספר כפרי שנע על הקו מקולת, שדה כותנה, בית. אם כן,
מה לדעתכם נכון יותר, להשקיע במרכזים עירוניים גדולים, אזורי הגלעין, או להשקיע בפריפריה, באזורי השוליים? אני חי בעיר גדולה, וחייתי בערים גדולות ברחבי העולם בשנות לימודיי. המרקם העירוני התוסס הזה הוא תענוג. העיר חיה כל היממה, כל שעות היממה, תרבות, אומנות, בתי קפה, וגם מקומות תעסוקה לא חסירים. בנקים, הייטק, פרסום, מסחר, הכל. הערים הגדולות הן המרכזים הכלכליים והתרבותיים בכל מדינה. בהן נמצא המרכז התעשייתי, התרבותי, המדעי, הבנקאי, הכל. אם רוצים שהכלכלה של המדינה תצמח, צריך להמשיך ולהשקיע במרכזים העירוניים, בגלעין. דווקא באזורים המרוחקים מן העיר הגדולה יש רמת חיים נהדרת. שקט, אוויר נקי, אוויר טהור, הרבה שטחים ירוקים שחשובים לכולנו. ומאיפה תושבי הערים הגדולות אוכלים? אתם בטח חושבים שירקות ופירות צומחים על המדף בסופר. אבל יש לכם טעות, יקירי. הם ממש גדלים באדמה, באדמה. והם גדלים בפריפריה, באזורים החקלאיים. מישהו צריך גם לגדל אותם וצריך לדאוג לנו. לחקלאות יש תפקיד שולי כיום. בעידן שלנו, הגלובלי, הפיתוח האמיתי של כל מדינה מתרחש באזורי הגלעין, בערים המרכזיות והגדולות. ויותר מזה, מחקרים מראים שיש לה השקעה בגלעין יתרון. היא מחלחלת לאט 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 מהמרכז העירוני לשוליים. החיים בפריפריה לא מועילים למרקם המודרני של מדינה, ואין שום סיבה להשקיע באזורים כאלה. לסלול דרכים ארוכות, להעביר קווי חשמל ומים לאזורים מרוחקים, זה ממש בזבוז. אני דווקא חושבת שתושבי הפריפריה צריכים לקבל הזדמנות שווה כמו בעיר. סליחה, צריך שיהיו שם שירותים, תשתיות טובות, בתי ספר ובתי חולים ברמה גבוהה. ובכלל, אל תזלזל בפריפריה. יש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב מבחינה תיירותית. אנשים כמוך יכולים להגיע, לנשום קצת אוויר, לראות קצת ירוק, איזה פיסת שמיים. החיים בעיר הגדולה הם מאוד קשים. יש שם זיהום אוויר, רעש, צפוף, דחוס, פקוק. כל התשתיות עלולות להתפרק ברגע. אני, אישית, לא יכולה לנשום שם בכלל. ובכלל, כאשר מדברים על ארץ ישראל, אל תשכח של הנגב ולגליל, שהם בעצם הפריפריה, יש עדיין תפקידים מאוד מאוד חשובים בהגנה על הגבולות. זה גם עניין. אם את רוצה, אני מוכן לבוא לעשות אצלכם הפקת תיאטרון. יש לכם חוג? אם כן, לאן להזרים את תקציבי הפיתוח? למרכז או לפריפריה? האם נחזק את הערים הגדולות או דווקא את האוכלוסייה שמתגוררת ביישובים מרוחקים? האם בישראל עלינו לפתח את הגליל והנגב או דווקא את מטרופולין תל אביב? רגע. אז הייתה לנו פה בעצם דילמה, דילמה שהוצגה בסרטון של פיתוח הגלעין מול פיתוח השוליים, דילמה שאנחנו מבקשים מכם להכריע בה, לכתוב בעצם מתוך, לכתוב מתוך מה ששמעתם, מתוך מה שלמדתם, מה דעתכם, אבל מה דעתכם? שוב, דעה מנומקת, דעה מוסברת, אם אתם מצדדים בעד התכנסות אל תוך הגלעין של מדינת ישראל או במדינות אחרות, כרגע זה פחות משנה, אבל אם אתם בעד ההתכנסות לתוך גלעין, לתוך מטרופולין, שוקק חיים, אתם טוענים ששם צריך עוד ועוד לצמצם ולכנס את התושבים, תסבירו, תסבירו את העמדה, תסבירו, תבססו אותה, תביאו ערכים שמתאימים לנושא, ואם אתם חושבים שאולי צריך לפזר את האוכלוסייה ולעודד עוד ועוד מגורים בשוליים, או לפעמים אנחנו קוראים לזה פריפריה, תביאו את עצמכם, תסבירו למה זה חשוב בכל צורה שהיא, תסבירו, תנמקו, תבססו את הטענה שלכם. הטענה, שוב, במשפט אחד, צריך לבסס או לפתח את הגלעין, צריך להעדיף את השוליים על פני הגלעין, משפט אחד, לאחר מכן ההסבר, ההסבר המנומק, שמובא כמובן תוך שימוש באטלס, בנתונים שלמדתם כאלה ואחרים, ובתוכו משולב או משולבים מערכים שאתם מאמינים בהם וחושבים שהם הכרחיים, על מנת שבעצם נראה שאתם מבינים את השאלה ויודעים להביא את העמדות שלכם לקדמת הבמה. אני רוצה להמשיך, אבל לפני כן הייתי רוצה שתחשבו, תחשבו על נושאים גיאוגרפיים שאולי למדתם בעבר, שאלו בכם כל מיני שאלות, שאלות שקשורות והן יותר קשורות לחיים, לרלוונטיות של הנושא אליכם. תנסו גם אתם כתלמידים להביא את הנושאים שאתם לומדים למקומות שלכם,
מה בתוך הנושא שאני לומד או לומדת מעניין אותי, מה רלוונטי לחיים שלי, אולי אפילו לשאול בקטע של המעורבות, בהיבט הזה של המעורבות, איפה אנחנו יכולים להיות מעורבים, יש סיכוי שנהיה מעורבים, מדוע אין סיכוי, תביאו, תעשו את החשיבה הזו, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, גם להתפתחות שלכם, כבוגרי מערכת החינוך הישראלית, כאלה שיוצאים עכשיו לתרום בהיבט כזה או אחר למדינה, בהחלט חשוב שתלמדו לנסח את עצמכם, לבסס טענות, זה יכול להיות גם טענות מעולם שהוא לא גיאוגרפי, אבל לבסס את הטענות, לשמוע, להבין, לבדוק היטב היטב מקורות, כי אנחנו מבססים טענות על ידע וידע מעוגן בתוך מקורות כאלה ואחרים שאנחנו יודעים ובודקים את המהימנות שלהם. בודקים מי אמר דברים מסוימים, מי כתב אותם, אילו מפות הן יותר רלוונטיות, אילו פחות, ומתוך זה בעצם בונים את העולם שלנו שהוא עולם ערכי, עולם שיש בו מעורבות ורלוונטיות, ובעצם מביאים את עצמכם למקום הזה. אני רוצה שנתקדם עוד קצת. אז יש לנו שאלת מאמר, שאלה שאנחנו נעסוק בה בהמשך, נדבר קצת על מה זה בכלל שאלות מאמר. יש לנו בחינת בגרות, בבחינת בגרות יש סעיף שמתייחס לשאלות מאמר, אז מאיפה הם צצו, איזה מאמרים? נדבר על זה לאחר ההפסקה וננסה להבין מה רוצים שנדע כשהם מתייחסים ושואלים אותנו שאלת עומר על מאמרים. אז בואו, צאו להתאוורר, צאו להתרענן, תשתו מים, תניעו קצת את הגוף ותחזרו אליי קשובים מאוד, ותחזיקו ביד כבר את סל הערכים וסט הערכים שלכם כדי שנוכל להבין ולבנות תשובות מאוד רציניות לשאלות גדולות. אז בואו, נתראה לאחר ההפסקה.
אני מקווה שנחתם, שתיתם קצת מים טובים וקרים, ואתם חזרתם אליי, אתם זוכרים, הייתם צריכים להביא איתכם את הסל ערכים שלכם, את הסט ערכים שאתם מאמינים בו, כדי שנוכל להתקדם. אז ממש לפני הפסקה, שאלתי אתכם אם אתם מכירים את שאלות המאמר, ואני פה מציגה לכם שאלת מאמר. בבחינת הבגרות בגיאוגרפיה אדם וסביבה, יש שאלה שבעצם שואלת אתכם היבטים שונים, שנוגעים למאמר שאותו נדרשתם לקרוא, לחקור, להעמיק, להבין, באחד מהנושאים בארץ ישראל. אז פה יש דוגמה על מאמר שנקרא אנו משמרים את מה שאנו אוהבים בעקבות תמ"א 9 ותמ"א 21. יש פה קטע שמובא פה לפניכם, ובעצם רוצים שתענו על הסעיפים. הסעיפים מתייחסים גם למאמר כולו שקראתם וגם לקטע. אז אני אדלג על זה לרגע, על הסעיף הראשון אולי, ונתקדם הלאה. בסעיף הראשון מבקשים מטרה של שימור אתרים, זה מוצג בקטע, זה מוצג במאמר. אמרנו, החלק הראשון של השאלות מבוססות ידע, קראתם את המאמר, אתם יודעים לנתח אותו, תדעו גם לענות על השאלה הזו שמופיעה. בחלק השני אנחנו מתייחסים להציג בעיה אחת הנוגעת לשימור אתרים בישראל שאינה מוצגת בקטע. היא מן הסתם נמצאת בתוך המאמר. הרעיון הוא שאתם עונים על השאלה הזו רק בתנאי שקראתם ולמדתם היטב את המאמר. אי אפשר לגשת לשאלה הזו ולענות עליה רק כי קראתם פה קטע קצר שאתם חושבים שאתם יודעים לענות. ממש לא, לא כדאי, אנחנו לא ממליצים. כדאי לקרוא את כל המאמר. הקטע הקצר שמופיע בתוך השאלה מתייחס להיבט אחד קטן מתוך המאמר, אבל כבר בסעיף ב' אנחנו רואים, אתם צריכים להציג בעיה שנוגעת לשימור אתרים, שהיא לא בקטע, שהיא נמצאת במאמר, ודנו עליה במאמר, וכמובן לחשוב כיצד אפשר לפתור את הבעיה. החלק השלישי, האם לדעתך, לדעתך, יש לשמר אתרים בישראל? הצג את טענתך ובסס אותה באמצעות שני נימוקים. התייחס בתשובתך לערכים על פיהם אתה קובע את עמדתך. ערכי התיישבות וערכי סביבה. תקראו שוב את השאלה, לאט, בנחת, סמנו את הדרישה. יש פה קודם כל, האם לדעתכם? אז צריך להתייחס לזה. יש להציג טענה, יש לבסס אותה, יש פה ערכים שבקשים שתתייחסו אליהם, כדאי תמיד תמיד בבחינות הבגרות להקדיש קצת זמן, לסמן מה חשוב, מה אני עונה, מה אני עונה, ממש לשים לב להיבטים האלו עוד לפני שרצים קדימה. ובהחלט השאלה הזו מתייחסת גם לסל ערכים, פה כתבו לכם את הערכים, אבל אתם בעצם צריכים להחליט למה זה יותר מתאים, וכמובן כמובן להכניס את הערכים לתוך התשובה. יש לנו עוד שאלה, אנחנו אמרנו שבשיעור הזה אנחנו מציגים לכם, אני מציגה לכם דוגמאות לשאלות עומר, או יותר נכון סעיפי עומר, בתוך שאלות גדולות מהבגרויות, כשהסעיף מתייחס לאיזושהי הבעת עמדה. אז יש לנו שאלה שקשורה לתכנון ופיתוח מרחבי, יש פה מפה, מפה של מרכז העיר קנברה בבירת אוסטרליה, ואתם צריכים לציין שלושה עקרונות של תכנון מרחבי הבאים לידי ביטוי במפה. תכנון מרחבי זה נושא שאתם לומדים, עקרונות התכנון המרחבי זה ידע שאתם לומדים ומיישמים, ופה אתם צריכים ליישם אותו בשאלה. אבל בחלק ב', שימו לב אליו. יש מחלוקת בנוגע למעורבות מדינה בתהליכי תכנון. יש הטוענים כי יש לצמצם מעורבות של מדינה בתכנון המרחב שלה, ולהניח לכוחות השוק לפעול בחופשיות. אחרים סבורים שעל המדינה להיות מעורבת יותר בתכנון המרחב של המדינה, ולהגביל את פעולות כוחות השוק. באיזו מין העמדות אתה תומך? הווה נימוק לחיזוק עמדתך ונימוק לחיזוק עמדה המנוגדת לך. יש פה היבטים קצת יותר מורכבים. אני מראה לכם לרגע את העיר עצמה ושימושי הקרקע השונים, אבל זה קשור יותר לחלק א', ופה אתם בעצם צריכים להתייחס לעמדות שהופיעו לכם בשאלה. אז העמדה הראשונה היא, צריך לצמצם, כן, יש לצמצם מעורבות של המדינה בתכנון המרחב, להניח לכוחות השוק, לפעול בחופשיות. כשאני מדברת על כוחות השוק, זה יזמים, קבלנים, אנשים שרוצים להתגורר באותו מרחבים מסוימים, ובעצם האמירה היא, תנו לכוח עצמו לפעול, אנשים רוצים שיבנו עוד ועוד בתים, בניינים, מרכזים מסחרים באזורים שנוחים להם,
שקבלנים יחליטו אם זה מתאים, ידרשו מחיר, אם למחיר הזה, להיצע הזה יהיה ביקוש, מצוין, ואם לא, אז לא, אז לא לבנות ולא לפתח ולא צריך. העמדה השנייה אומרת, רגע, עצרו. המדינה צריכה להיות מעורבת בתכנון המרחב. המרחב הגדול של המדינה זה משהו שראשי המדינה, ראשי אגף התכנון צריכים לתכנן אותו בתשומת לב מאוד גדולה למגוון שלם של היבטים, ובעצם לקבוע לאו דווקא לפי כוחות השוק באיזה מקומות מפתחים, מאוד, יותר, פחות וכן הלאה, ובהחלט להגביל את כוחות השוק. לא כל מי שהוא יזם או קבלן שיבנה איפה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, ממש לא. אלא משהו שבעצם מובנה בתוך מדיניות ציבורית. יש לנו פה עמדות שונות. בשאלה הזו אתם צריכים להתייחס לשניהם, ממש כך. בשלב הראשון אתם בוחרים באחת העמדות. כותבים בעצם מה דעתכם בנוגע לאותה עמדה. יש שאלות אומר שבהם אתם צריכים לבחור עמדה אחת בלבד, ולהגיד אני מצדד או מצדדת בעמדה, כי וכן להביא חיזוק ונימוק. פה אתם בוחרים עמדה אחת, מחזקים אותה, מסבירים למה היא מאוד נכונה בעיניכם, וכמובן מנמקים. נימוק שהוא לא רק ככה אני מרגישה, ככה נדמה לי, ככה אני חושבת. אין שום בעיה עם זה שאתם חושבים שעמדה מסוימת עדיפה ונכונה, אבל תנמקו את זה מתוך חומר הלימוד, מתוך הידע שצברתם ואותו אתם מבינים. אני רוצה עוד להתקדם, כמובן שכחתי לציין קודם, שמבחינת כותבי הבחינה, מבחינת הגיאוגרפים שיבדקו את הבחינה, כל עמדה שבה תבחרו, כל עמדה שתעלו מתוך הנושא, היא נכונה, היא בסדר גמור, זכותכם המלאה לבחור את אחת העמדות, גם אם היא לא מאוד פופולרית, כל עוד אתם יודעים לנמק אותה, כל עוד אתם יודעים להצמיד אליה סל או ערך אחד מאוד מסוים, זה בסדר גמור. גם אם הערך הזה הוא לא מאוד פופולרי ולא כזה ש... נחשב מאוד מוביל, עדיין זכותכם לדבוק בעמדה מאוד מסוימת מתוך למידה ומתוך הבנה של דברים, בהחלט. אני רוצה להציג לכם מבחן הדמיה, מבחן מתוקשב, אנחנו כמובן, הבחינות שלנו הן בחינות מתוקשבות, מבחן שהתייחס ב-2018 לנושא המים בישראל. שאלה ראשונה, יש פה גרף, אתם צריכים לנתח את הגרף, לתאר שינויים, ושוב, אנחנו מדברים על החלק הראשון, מבוסס ידע. יש צריכת מים במגזרים שונים, ואתם צריכים להתייחס בשאלה, לכתוב את השינויים השונים שהיו, באמת שסעיף ראשון בהחלט מבוסס ידע. הסעיף השני, אתם מתייחסים לאגני המים, שבהם מורכבת מערכת המים של ישראל. אתם בוחרים אגן אחד ומתארים שני גורמים הפוגעים באיכות המים שלו. שוב, נושא שקשור לידע שרכשתם, שלמדתם, שבדקתם אותו, ובהחלט משהו שאתם יכולים לענות עליו בצורה מאוד ברורה. הסעיף השלישי, אמרנו, סעיף אחד בשאלות עומר, עד 5 נקודות, והסעיף הזה בעצם מתייחס לסרטון הבא. אז אולי נראה קודם את הסרטון ואחרי זה נבין. ישראל מתייבשת, ולא רק ישראל. זה קורה גם באוסטרליה, זה קורה גם בספרד, בקליפורניה, זה קורה בכל העולם. העולם מתייבש, אנחנו מתייבשים, וזה לא רק שנת בצורת, וגם אם יהיה חורף גשום, זה לא יספיק. כי ישראל מתייבשת, ואין, פשוט אין לנו מים לבזבז. רגע. סליחה. אנחנו מדברים על כך שבשנת 2009 השיקה רשות המים את מסע הפרסום, את הקמפיין ישראל מתייבשת. הסרטון שאתם ראיתם, האם אנחנו בעצם שואלים אתכם בשנת 2018, אני יכולה לשאול אתכם גם עכשיו, אנחנו בשנת 2020, האם הסרטון הזה רלוונטי גם כיום? מי שחושב שכן צריך להסביר ולנמק את העמדה, ומי שחושב שלא צריך להסביר גם ולנמק את העמדה. אני רוצה שננסה לתרגל את זה עכשיו, קצת ככה ביחד. אז בואו, תצטרפו אליי אלו שחושבים שהסרטון הזה רלוונטי ונחשוב ביחד. הוא רלוונטי כי מה? ישראל ממשיכה להתייבש, כי אנחנו בתוך שנות בצורת, כי אנחנו בעצם מדינת מדבר. בואו תחשבו איתי. ואם אתם חושבים שאחד הנימוקים האלו הוא הנימוק הקובע, אז אתם אומרים, כן, אני חושב או חושבת שכדאי ורצוי להמשיך את הקמפיין הזה שנקרא ישראל מתייבשת. הסרטון אכן רלוונטי גם כיום, כיוון
ישראל לאורך השנים אין בה כמות משקעים גבוהה, לאורך השנים אנחנו רואים שהמדבר הולך ועולה צפונה מאזורי הדרום, אנחנו למדנו וראינו שאין הצטברות מאוד גבוהה של כמויות מים מתוקים בכל הארץ, אף למרות שהשנה האחרונה הייתה שנה מרובת משקעים, עדיין בטווח גדול, ישראל באמת הולכת ומתייבשת, ואנחנו, הקבוצה שעכשיו כרגע איתי, חושבת שזה ערך מאוד חשוב לחסוך במים, לצמצם צריכת המים, לא לבזבז את המים, כי באמת יש לנו מדינה שהיא מדינה שצריכה לשמור על כל טיפת מים. אז אנחנו מביאים את הנושא הזה, ובעצם הבנו את העמדה שלנו. אפשר גם להגיד שחשוב, חשוב בעיניכם, גם אם ישראל לא ממש מתייבשת, הנושא של חיסכון, ללמוד להתנהג באחריות מול מים, משאב שהוא ברמה העולמית נמצא במחסור, ואתם חושבים שהנושא של חינוך לצמצום צריכה הוא מאוד חשוב. זה הצד אחד. עכשיו אני מניחה לכם הקבוצה שמצדדת, וקוראת לקבוצה שאומרת, לא, אני לא מצדדת בזה. בואו תתקרבו וננסה ביחד לתכנן את המהלך של התשובה. בואו נקרא אותה שוב ונחליט. אנחנו בעצם חושבים שהסרטון לא רלוונטי היום. אנחנו חושבים כך כיוון שבשנים האחרונות, אני כרגע מעלה רק דוגמה, בשנים האחרונות ישראל מרובת משקעים, לישראל יש הרבה מאוד מקורות מים, ישראל מטפילה מי ים מלוכים והופכת אותם למים מתוקים, יש המון מים, יש יותר מדי מים, לא צריך קמפיין כזה, למה להפחיד את הציבור בעוד דבר שככה מלחיץ, למה להכניס עם שלם לאיזושהי לחץ וטראומה, לא, ממש לא. אנחנו מצדדים בזה שהסרטון עכשיו מיותר, ירדו מספיק מים, ישראל משתמשת יפה במים, ישראל גם מי ביוב הופכת אותם למי קולחין, משקה איתם, אנחנו יודעים לעבוד נכון עם הטכנולוגיות השונות, ולא, ממש לא צריך את הסרטון. אז הנה, הבנו עמדה אחת, הבנו עמדה שנייה, ועכשיו אני מבקשת מכולכם להתכנס בחזרה, כדי שנמשיך עוד קצת. בגרות 2019 הייתה שאלה שקשורה לגלובליזציה במזרח התיכון. בסוף שנת 2010 החל גל של הפגנות ומחאות נגד השלטונות במדינות רבות במזרח התיכון. גל זה כונה האביב הערבי. יש הטוענים כי תהליך הגלובליזציה היה אחד מן הגורמים העיקריים להתעוררות הזו. א', הסבר שתי השפעות נוספות של הגלובליזציה על החברה והתרבות במדינות המזרח התיכון. שימו לב, שאלה של ידע, למדתם גלובליזציה, הרחבתם על זה בשיעור, ואתם צריכים להתייחס כרגע לא כלכלה ומסחר, שימו לב. חברה ותרבות במזרח התיכון, איך הגלובליזציה משפיעה עליהם? שאלה שכבר אמרנו, ידע. החלק השני מתייחס לסעיף שאמרנו, סעיף עומר, סעיף של יותר מעורבות ורלוונטיות. עיין בקריקטורה שלפניך ותאר שני מאפיינים של הגלובליזציה במזרח התיכון, שבאים לידי ביטוי בקריקטורה. הקריקטורה הזו רלוונטית, היא כרגע עכשווית, זה מה שקורה במזרח התיכון, זה קריקטורה שיצאה מאחד העיתונים העכשוויים במזרח התיכון, ובעצם אתם צריכים להסביר ממש, ממש לימינו אלו את הקריקטורה ואיך היא מציגה את מאפייני הגלובליזציה. כל דבר שתסבירו פה מתקשר לשאלות עומר. אפשר גם כמובן להתייחס פה לערכים שונים שמסתתרים בתוך הקריקטורה היפהפייה הזו. בהחלט אפשר להתייחס לערכים שמסתתרים, נחבאים או מדגישים אותם על מנת שנראה שהם נמצאים או לא נמצאים במזרח התיכון או בחלק מהמדינות. ושוב, אנחנו רואים פה שאלה, סעיף יחסית קצר, לא ארוך, התשובה לא צריכה להיות ארוכה. אנחנו מדברים על שני מאפיינים של גלובליזציה, שרואים אותה בקריקטורה עכשווית, שלתוכה אתם מכניסים גם מאפיינים עדכניים של מה קורה היום עם הגלובליזציה באותה מדינות דרך התמונה הזו, הקריקטורה, וגם מביאים את עצמכם. התמונה הזו מציגה ערכים של שוויון שאולי לא קיימים בחלק מהמדינות, וזו הקריקטורה. הגלובליזציה השפיעה או לא השפיעה על ההיבט הזה. האם הפסל החירות, פסל החירות שמוצג פה, האם הוא מוסתר או מוצג בכוונה, כן או לא, אתם תעשו עם זה מה שאתם חושבים שמתאים, אבל בהחלט אני מציגה לכם שאלה לא מאוד מורכבת, שאלה שפחות אתם מביעים עמדה, אלא יותר מנתחים, אנחנו קוראים לזה מדרש תמונה, לוקחים תמונה ומנסים להבין מה עומד מאחוריה, תמונה שבהחלט עכשווית ורלוונטית. אז שוב, אני רק מזכירה לכם, אתם לוקחים את התמונה, מתייחסים ל... מאפיינים של הגלובליזציה, אבל בהיבט כמובן של ערכים, ערכים שהגלובליזציה בעצם
דרכם עלתה והתפתחה, ואולי היום שומרת עליהם יותר או פחות. המעורבות היא שכל תלמיד, מה הוא, איך הוא מעורב בתוך התמונה הזו, מה הוא רואה בתוך התמונה הזו, וזה בסדר גמור שכל אחד יכתוב את מה שהוא רואה. והרלוונטיות, השאלה בכלל מתעסקת באביב הערבי, היא לא שאלה גיאוגרפית על מה היה לפני 100 או 200 שנים, מדברים על העשור האחרון, וקריקטורה שיצא רק בשנה האחרונה, אז בהחלט זה משהו רלוונטי, עכשווי, וזו הדעה של מי שצייר אותה באותו עיתון במזרח התיכון. אז זו רק תזכורת מה בעצם העומר הזה בתוך השאלה, או מה זה הסעיף הזה. יש לנו פה עוד דוגמה למבחן שהתייחס ב-2020, אבל זה היה רק מבחן הדמיה. אנחנו מדברים על תמונות שמייצגות מאפיינים של ירושלים כעיר בירה, ואתם בוחרים בסעיף הראשון התייחסות לייצוג של ירושלים כעיר בירה. אבל סעיף עומר אומר ככה, בשנים האחרונות חוותה עיר ירושלים גידול מואץ. חלק מהמתכננים טוענים כי כמענה לגידול הזה, בנייה רוויה במרכז העיר עדיפה על התפשטות מטרופולינית. הצג נימוק אחד התומך בגישה הזו ונימוק אחד השולל אותה. ואתם כמובן צריכים לענות על השאלה רק לאחר שאתם מבינים את המושגים של בנייה רוויה, התפשטות מטרופולינית, בהחלט גידול מואץ, מושגים ממש ממש מתוך העולם הגיאוגרפי. אתם אלו שצריכים בעצם לראות שאתם מבינים את הסעיף הזה, ואז בדיוק כמו שעשינו בכל השאלות מתחילת השיעור פה, אנחנו בוחרים את הנימוק שלנו, מסבירים למה הוא תומך בגישה, למה הוא שולל. אנחנו מתייחסים להיבטים שונים של אותה פסקה קצרה, היבט אחד שאומר בעד, היבט אחד שאומר נגד, אבל שוב, אנחנו לא צועקים את הבעד ונגד וממשיכים הלאה. אנחנו מנמקים, מסבירים ותמיד מביאים איתנו את הערכים שבעזרתם אנחנו יכולים בעצם לבסס את התשובות שלנו. אני אתן לכם עוד משימה. אם לא היה לכם מספיק עם כל השאלות, אני אתן לכם עוד משימה. יש פה מספיק שאלות, אתם יכולים לבחור שאלה אחת או יותר, ולנסות לענות עליהם, אבל בצורה רצינית, ממש לכתוב את התשובות, כמו שצריך, לראות שאתם ממש עושים את זה לפי ההנחיות שלי. אם אתם לא זוכרים, אתם חוזרים אחורה, לוחצים על פליי מתחילת השיעור, ובעצם עוברים על ההנחיות, מה זה שאלות אומר, איך אנחנו מבססים עמדות, איך אנחנו כותבים נימוקים, איך אנחנו מכניסים לתוכם את הערכים, ופשוט מתרגלים. אני יודעת שזה לא הכי פשוט בעולם לתרגל, אבל תרגול ועוד תרגול ועוד תרגול, ואני מאמינה שבבחינת הבגרות הבאה, אתם תהיו שם, אתם תצליחו, ולפחות על הסעיף הזה אתם תענו ב-100% של תשובה. אז בהצלחה, בהצלחה בלימודים, בהצלחה בבחינת הבגרות, ובוודאי בהצלחה בשאלות העומר. להתראות בשיעור הבא.